שלום לכולם, אני אביב מחמוד, עוזרת ראש רשות לפיתוח כלכלי במועצה המקומית בית ג'ן. והיום אני רוצה לדבר איתכם על התיירות כמנוע לצמיחה כלכלית. אני בחרתי את הנושא התיירות מתוך איזושהי חשיבות לנושא התיירות שנמצא בבית ג'ן, ואנחנו לא כל כך מייחסים לזה חשיבות לצערי בתוך המועצה. מחקרים רבים מראים לנו שהתיירות נחשב למנוע לצמיחה כלכלית, הוא גורם לשגשוגה של העיר, הוא מספק מקורות תעסוקה. יש כאלה שעוסקים בתיירות ישירות, כמו למשל בעלי הצימרים, בעלי המסעדות, מדריכי הטיולים, ויש כאלה שעוסקים בתיירות בעקיפין, כמו למשל שירותי מזון, כביסה וכל מיני דברים כאלה. ברגע שאני קונה, אם אני אתחבר למה שאמרה שהרזד, אז יש לי את האנשים שקונים מתוך המקום שלהם, אז אני גם מחזק את הכלכלה המקומית, נכנסים, אוכלים בתוך המסעדה המקומית. ערים תיירותיות ברחבי העולם, כמו למשל ניו יורק, פריז, ברצלונה, הן ידועות בתיירות, הן התעשרו בגלל התיירות הפוריה שיש בו. כמובן לתיירות יש הרבה מטרות, זה יכול להיות נופש, זה יכול להיות ביקור במקומות קדושים, זה יכול להיות ים המלח כמקום מרפא. בישראל אנחנו יודעים שאנחנו עם, שאנחנו אוהבים הרבה הרבה לטייל, תיירות הפנים נחשבת אצלנו כחלק נכבד מהתיירות בתוך המדינה. וצפון הארץ במיוחד נחשב לאזור שהוא נוח מבחינת, הוא מגיע אליו פשוט הרבה אנשים בגלל שהוא נוח מבחינת מזג האוויר, גם מבחינת השירותי הלינה, אנחנו מדברים על בתי אירוח ובעלי צימרים, פחות אנשים מתחברים אולי לבתי המלון. ומתוך הצפון עם הערי הגליל העליון, אני באה מכפר בית ג'אן. אני רק, תוך כדי שאני אדבר על בית ג'אן, אני אשים לכם משהו פה ברקע. כפר בית ג'אן זה כפר הררי, שהוא נמצא בלב שמורת הטבע הר מירון. אנחנו יושבים בגליל העליון, הגבהים שלנו נעים בין 800 ל-1,000 מטר מעל פני הים, אז אפשר להבין שכל שנה אנחנו מתכסים בשלג. יש לנו כ-12,000 תושבים, סוציו-אקונומי 3, וכמובן, אתם יכולים פשוט לראות את הנוף המדהים. בגלל הגבהים שלנו זה פשוט יוצר איזשהו נוף פסטורלי מהמם. ל-100% מהתלמידים יש תעודת בגרות במתמטיקה. נכון, צודקת. ואנחנו שומרים על המקום שלנו, הגענו לאחוז הבגרות הגבוה ביותר, למקום הראשון, ואנחנו עדיין שומרים על זה. גם בתוך החזון, זה לא רק שאני תושבת את המקום, אני גם בחזון של המועצה המקומית. המועצה המקומית שומרת על אופיו המיוחד של כפר בית ג'אן, ככפר הררי מהגבוהים בארץ, על ערכי הטבע והנוף המדהים והייחודי לו, ומשקל המפתחת אותו שיהווה אבן שואבת לתיירות פנימית וחיצונית. עכשיו, יש כאלה שיגידו טוב, הכל טוב ויפה, אבל אתם גרים בחור, אתם גרים בפריפריה של הפריפריה, וזה נכון. אנחנו גרים בחור מאוד יפה, אנחנו גרים בתוך שמורת הטבע, ואם לא רוצים להגיע במיוחד, אז לפחות על הדרך. ופה אני עשיתי מיפוי מה יש לי בסביבה. כל מה שאתם רואים פה זה בטווח נסיעה של עד 40-45 דקות מבית ג'אן. זה אומר שמי שמגיע לאגם מונפורט במעלות, אז הוא יכול גם לקפוץ לבית ג'אן. מי שמגיע לכנרת, על הדרך, 40 דקות, יכול להגיע לבית ג'אן. שמנו לעצמנו את המטרה, ואנחנו יודעים באמת שאנחנו, תפקידנו כרשות מקומית, אנחנו חייבים לתכנן ולמתג ולפתח את התיירות של בית ג'אן, כי זה נחשב למנוע הצמיחה מאוד משמעותי, לכן אנחנו חייבים לקדם ולפתח. לצערי, אין לנו כרגע מי שעוסק בזה בזמן, כאילו אנחנו רוצים להגיש את הקול קורא של הצוערים, אבל כרגע אין לנו מנהל תיירות. מי שעוסק בזה זה מישהו חיצוני שעושה את זה בהתנדבות, מישהו מהכפר. אז המטרה שלנו היא למצב את בית ג'אן ככפר צומח ולהתחדש בתחום התיירות. מכפר שהוא נמצא ליד צפת, ליד אגם מונפורט, ליד הכנרת, אין מקום שאנשים יגיעו אליו במיוחד. ליד רמה. מה יש לך ברמה? כן, היא ברמה. לא, אני מחפשת כאילו אטרקציות שיש ברמה, אז אולי נעשה שילוב ביחד, שילוב פעולה. ומתוך המטרה אנחנו גזלנו לעצמנו את היעדים, שזה צורה כלכלית לתושבי היישוב, הגברת משך שהות המבקרים ביישוב, שיווק היישוב כמכלול של אתרים ייחודי, תכף אני אגיע לאתרים שיש לנו, העלאת המודעות התיירותית של המבקרים ושל הקהילה, ארגון האטרקציות והתשתיות התיירותיות, הפעלה נכונה כמובן של הפוטנציאל התיירותי, ומשיכה מקסימלית של מבקרים באזור לתוך היישוב, להביא אותם ליישוב. ראיתם שאנחנו נהנים ממשאבי טבע ונוף, אני תכף, אני לא הולכת להתעכב על כל האטרקציות שיש לנו, אני אעבור על זה ברפרוף. אנחנו נתחיל משמורת הטבע הר מירון, יש לנו את הבריכות העונתיות, את המעיינות, יש לנו גם מעיינות שהן נמצאות בתוך הכפר, זה שימשו לאנשים כמקור מחיה, לפני שאנחנו התחברנו לחברת מקורות. יש תצפיות הנוף, ראיתם את הערים, אז זה יוצר לנו שלוש תצפיות,
שביום בהיר אפשר לראות את הרי צפון ירדן, את חיפה. זה מקום פשוט מדהים. אחד מהתצפיות יש לנו אתר הרכיפה, שזה עושים משם הצניחה חופשית. בגרעין הכפר יש לנו את העיר העתיקה, את המערה הצלבנית ששימשה את האנשים כמקלט במלחמת יום הכיפור. את בית הבד הישן שלא מזמן עבר שיפוץ בהשקעה של משרד התיירות. מרכז המורשת הדרוזית, מקאם בהאידין, אם דיברנו על אחת מהמטרות של התיירות, שזה ביקור במקומות קדושים, אז יש לנו פה המקום. זה אחד מהנביאים, מחמשת הנביאים הכי קדושים בעדה הדרוזית. יש לנו בנוסף עוד שני מפעלי קוסמטיקה שמייצרים קוסמטיקה טבעית. בנוסף, מה יש לנו עוד? אז יש לי גם אירועים אמונתיים של קטיף שזיפים ותפוחים. הפרח הזה, זה פרח מוגן, אדמונית החורש, שהוא גדל בכל המזרח התיכון, רק אצלנו. הוא לא גדל בשום מקום אחר, אז עושים גם מסלול. כרגע הוא אמור, בתקופת הפריחה הזה אמור להיות באביב. יש לנו קטיף דובנים, פסטיבלים וצעדות מקומיות כמובן שאנחנו עושים מדי שנה. אם מגיעים לבית ג'אן, אז אפשר אפילו לצאת עם משהו ביד. זה לא שאתה מגיע ואין לך כלום. כמובן, יש לתוצרת המקומית. מלא, שפע, מהמזון, לאומנות, אפילו לסלים שאנחנו עושים מקש, לכל מיני דברים שאפשר לקחת. טוב, ראיתם? יש לי מלא דברים, יש לי מלא אטרקציות. ומכל הדברים היפים, אני בחרתי לעצמי איזשהו פרויקט שאני כל כך מתחברת אליו, שזה החיבור בין שני המצפורים שיש לנו. יש לנו את מצפור רחוב ואתר הרכיפה. כרגע יש איזשהו שביל ביניהם, והמטרה שלי זה באמת לעשות איזשהו הסדרה של השביל הזה, לעשות טיילת, להגיע לאתר הרכיפה, שיהיה מקום איפה לשבת. כרגע אם מגיעים לאתר הרכיפה, זה מקום מאוד יפה, נחמד, ראיתי, הלכתי. כאילו, אני רומנטית אולי, אני יכולה לשבת עם כיסא וכוס קפה, אני אשאר לי שעה. אבל אין לי שם ספסלים, אין לי בית קפה, אין לי מה לעשות, אז אנחנו הולכים. אז המטרה שלי באמת לחשוב על איזשהו שיתוף פעולה, לעשות, להגיש, לגייס משאבים, אולי משרד התיירות, אולי משרדים אחרים, לעשות את הפרויקט הזה. מכאן אפשר להבין שיש לנו את הפוטנציאל התיירותי. לא דיברתי גם על הלנה, יש לנו לפחות 250 צימרים, שזה הרבה יחסית למספר התושבים, אבל זה מה שיש. יש לנו גם מסעדה אותנטית, שלא רק המסעדות. יש נשים שמכינות ממש באוכל בתוך הבית, ואנשים מגיעים אליהם הביתה. תוכנית אב תיירותית יש לנו שהיא צריכה לבוא שדרוג. היתרון הנוסף שלנו, רונה, שאנחנו גם עובדים בשבת, אז אפשר להכניס אותנו פה לפורטל שאת מתכננת לשים. מה עלינו לעשות בעצם, אולי מה אני צריכה גם לקדם בתוך הרשות שלי, מה אני צריכה לעשות? קודם כל, למנות מנהל לתחום התיירות, ואני הולכת להגיש את זה במסגרת הקול קורא של הצוערים. הקמת פורום תיירות, שהחברים של הפורום יהיו חברים מהמועצה, נציגים מהרשות, נציגים פעילים, יזמים מקומיים, בעלי הצימרים, זה כל מיני אנשים שהמטרה שלהם באמת לשים איזושהי תוכנית עבודה, ליישם אותה, להוציא אותה לפועל וגם לגייס משאבים, אולי אפילו שיתוף פעולה עם האזור. והכנת תיקי פרויקט לאתרים, זה משהו שאני עוברת עליו כרגע, גם אני עושה את זה מול המהנדס, מסלול בעיר העתיקה, טיילת בין שני המצפורים, מה שהצגתי לכם, והכניסה של הכפר. אני חושבת שבמקום כמו אצלנו, שאין לי אזורי תעשייה, אין לי מקור הכנסה עסקית מארנונה, אז זה טוב מאוד פשוט לחשוב על התיירות כאיזשהו מנוע שיכול למנף אותנו ליצור גם מקומות תעסוקה, גם להגדיל את ההכנסות של הרשות ולחזק את הכלכלה המקומית. תודה רבה. וכל התמונות האלה הם בבית ג'אן.